שוב ערב טוב לכם. נסתיימה חקירת המשטרה נגד ראש עיריית צפת אילן שוחט ובחירים נוספים בצפת בחשד למתן וקבלת שוחד, מרמה והפרת אמונים. הפרשה הזו מתייחסת לאירועים שקרו לכאורה במהלך מערכת הבחירות לעירייה בשנת 2008. מלבד שוחט מעורבים בפרשה קבלנים ואנשי עסקים מקומיים. לפני מספר ימים כאמור הסתיימה עבודת המשטרה בתיק והחומר הוא עבר לטיפול פרקליטות מחוז הצפון. ערב טוב לך יאיר קראוס עם פרטים נוספים בעניין הזה. אנחנו מדברים בעצם על השנתיים של חורש שמועות וחקירות משטרה גלויות וחלקן סמויות. מדובר על עיר שלמה שמתעסקת בשאלה האם באמת ראש העירייה שלהם, ראש העירייה הצעיר והמבטיח, באמת קשור בצורה כלשהי לעבירות שקשורות לחוק הבחירות. המשטרה ביחד חוקרים, מה שאנחנו עכשיו יכולים לבשר שהמשטרה מחליטה להעביר, מגיע לידי מיצוי ככל הנראה שכל החקירה מעבירה את החומר לפרקליטות המדינה, להחלטה, פרקליטות מחוז הצפון באשר להגשת כתבי אישום. אני יכול לספר לכם מידע שאני מקבל מתוך הפרקליטות שככל הנראה אילן שוחט אחרי שנתיים שהוא תקופה לא קלה, למעשה תקופה קשה שבה הוא עומד בחקירות, ככל הנראה הוא יוצא נקי, לא אין לו המלצה אישית עליו למדי בכתב אישום. אני יכול לספר לך שככל הנראה לאנשי העסקים אחרים כן מדובר על המלצות אלו ואחרות. כן. אילן שוחט כאמור יוצא ללא המלצה להעמדה על כתב אישום, להעמדה לדין. אני יכול להגיד לך שבפרקליטות המדינה שאנחנו מבקשים תגובה רשמית מהם, הם מוסרים לנו את התגובה הבאה. הם אומרים, סליחה, הפרקליטות המדינה מוסרת לנו שבשם הפרקליטות המדינה התיק נגד מר אילן והחשודים נוספים הוא עבר לבחינת הפרקליטות לפני כשבוע לצורך בדיקת החשדות נגד המעורבים. התיק נמצא בטיפול, טרם התקבלה החלטה אם ונגד מי מהמעורבים יוגש כתב אישום. כאמור, אנחנו רואים לשון התגובה, לא ברור עדיין כמי, למי יוגש כתב האישום. גם אילן שוחט עצמו עדיין תגובה רשמית אין לנו ממנו, אבל גם הוא מבהיר שהוא לא נמצא בתמונה. ככל הנראה מדובר באיזשהו מהלך של הפרקליטות ושל יח"א שאילן שוחט. כן. לא בתמונה, אבל אני יכול לספר לך שמדובר בחקירה שנמשכת, כנראה מגיעה לסיומה. האם התוצאות יהיו חיוביות ואנחנו נראה אף אחד, פחות מבחירי העירייה, לא מואשמים ועומדים לדין? כן, בכל מקרה, לא, מבחינת ההליך שם. עבור האזרחים, ההליך הדמוקרטי, אז התקדמות בפרשה, המשטרה מסיימת את העבודה שלה, מעבירה לפרקליטות, עוד נמתין להמלצות הפרקליטות, כמו שאתה אומר, הליך כזה יכול לקחת הרבה זמן עד שיהיו לנו מסקנות של הפרקליטות. כן, תשמעי, בפרקליטות המדינה מבהירים לי שהפרקליטה הראשית של מחוז צפון לוקחת בכובד ראש את כל השמות האלה, את כל הטענות האלה. כן. היא לא מקלה ראש, מדובר באיש ציבור, צעיר, מצליח, שלא מעט גם יש לו אויבים כמובן, אויבים פוליטיים. אנחנו מדברים על שנה וחצי לפני בחירות. את יודעת, חקירה כזו, פרסום כזה יכול לגרום למפלה בבחירות, וגם בפרקליטות יודעים מה מוטל על הפרק, גם אילן שוחט יודע מה מוטל על הפרק, ולכן כולם משתדלים להיות מאוד מאוד זהירים, בטרם יטילו חצים ויאשימו באשמות חסרות שחר. כן. עדיין, כאמור, אנחנו עדיין לא יודעים את כל התמונה המלאה, מי נגד מי, כמה ולמה. אני מניח לעצמי שברגע שפרקליטות המדינה תדע יותר ותבין יותר מהחומר של יח"א, היא תהיה חכמה יותר, וגם אנחנו נוכל להתקן את הציבור כמובן. וכמו שאמרת, בינתיים מבקש ראש עיריית צפת, הוא עדיין לא התייחס, האויבים הפוליטיים שלו, כמו שהזכרת, התייחסו, כבר מרימים את ראשם? תשמעי, אין ספק, תדעת, ראש עיריית צפת זו עיר בשונה מערים אחרות, מלאת חכים, מלאת אופוזיציה וקואליציה, מלאת מאבקים. ראשי האופוזיציה וכל מיני אנשים מהאופוזיציה, האויבים המתנגדים הפוליטיים של אילן שוחט, כמובן, אומרים, ידענו, אמרנו, כן. ראינו, אבל עדיין גם אנחנו לא יודעים עדיין מה אנחנו רואים, אנחנו לא יודעים עדיין מה אנחנו אומרים, כאמור, הכל פתוח, פרקליטות המדינה הוא צריכה לגבש החלטות, ולכן שהמתנגדים וכל האופוזיציה לא ירימו כוסית, יש עוד תהליך ארוך, גם פרקליטות המדינה צריכה להביע את דעתה, כאמור, עדיין לא ידוע שום דבר לגבי ההשלכות. וגם אנחנו כמובן נמתין להמלצות הפרקליטות בעניינו של שוחט והבחירים הנוספים בעניין הזה. תודה לך, יאיר, על העדכון.